לעשות, רוב האנשים שיושבים פה לא יכולים לצאת מדעתם. תרכז עד הסוף. עכשיו, רוב האנשים שיושבים פה לא יכולים לצאת מדעתם, לכן אני לא יכול לעזור להם. לך יש סיכוי יותר גדול לצאת מדעתך, לכן אני יכול לעזור לך. כי המטרה היא זה להוציא אותך מדעתך. זאת בדיוק המטרה. אם אתה מרגיש שאתה לא יכול לצאת מדעתך, אז אני לא יכול לעזור לך. אם אתה כל כך בטוח שאתה, אתה אומר, אני אין מצב שאני משתגע. אוקיי, אז אני לא יכול לעזור לך. זה בדיוק ההיפוך. כי המטרה היא שתהיה גם וגם, שגם תהיה משוגע וגם תהיה... וגם, כן, שניהם בו זמנית. טוב, עכשיו בואו נסביר כמה דברים. ניתן עוד היבט. הסיבה שבן אדם לא מטיל ספק. למה בן אדם לא מטיל ספק? הוא פוחד, הוא צריך לאכול. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. למה בן אדם לא מטיל ספק? בדיוק אני מדבר על זה עכשיו. הוא פוחד שיקחול את ה... עכשיו, למה בן אדם לא מטיל ספק? למה בן אדם לא מטיל ספק? עכשיו תתרכזו. כל תשובה שאני לא אתן היא לא נכונה. למה? כי נגיד, הוא לא מטיל ספק כי הוא מפחד. ולמה הוא מפחד? כי הוא לא מטיל ספק. אז בקיצור, למה אמרנו את זה? כאילו, אוקיי, אתה יודע למה הוא... אתה יודע למה... למה בן אדם לא מוכן להצמד לאמת? מה האינטרסים שלו להצמד לאמת? כי אולי הוא לא רוצה להצמד אליה. אבל למה הוא לא רוצה להצמד אליה? יש לו אינטרסים. אבל כל האינטרסים שאנחנו ניתן, ולמה יש לו את האינטרסים עצמם? בגלל שהוא לא נצמד לאמת. כי אם הוא היה נצמד לאמת, לא היה לו את האינטרסים לא להצמד לאמת. אז התשובה היא, הוא לא מטיל ספק. כי הוא לא מטיל ספק. אולי. כן, אבל זה מה זה עושה? זה לא אומר כלום. זה לא אומר כלום, זה לא עשינו בזה שום דבר, אנחנו צריכים סיבה ותוצאה, נכון? אולי. מה שאני בא להגיד... רגע, למה אנחנו צריכים סיבות תוצאה? אתה לא צריך. אני אסביר לך, כשמישהו שואל אותי שאלה, כדי לתת לו תשובה, אני צריך לתת לו את התשובה לפי החוקיות. נגיד, הוא אומר לי, איך אני יכול... אבל כל תוצאה אני אצטרך סיבה, אולי אין איזה סוף, זה לא... אולי. תקשיב. בוא נתקדם, בוא נתקדם. הנושא פשוט, אני רוצה... אני חושב ש... בן אדם, בן אדם... בן אדם מפחד להרגיש רע. ובגלל זה הוא מרגיש רע. מי שלא יפחד להרגיש רע, מרגיש קצת רע, ואז לא מרגיש יותר רע בכלל. מי שלא מוכן להרגיש רע, אומר, אני בשום פנים ואופן לא מוכן להרגיש רע מבחירה, אז הוא ירגיש רע לנצח. זה הנושא. הנושא פשוט, הבן אדם לא מוכן להטיל ספק. כי הוא אומר, אם אני אתן ספק, אני בעצם מאבד את כל הדברים שהשגתי. זה כמו שמי שישבה פה, אמרה, עד שכבר השגתי את השקט הנפשי, עכשיו אתה רוצה שאני אאבד אותו? אז מה אתה אומר לה? תשאר לי עם השקט הנפשי שלך, ותתקי איתו. כי את לא מרוצה בן אמין, מרוצה להיות שואלת בכלל. כדי להתקדם, אתה חייב להטיל ספק בהכל. בדיוק מה שדיברתי איתך בהתחלה. בן אדם לא מצליח להיעלם בגלל הדברים הטובים. הם גורמים לא שהוא יישאר בדברים הטובים. לכן זה הרע בעצם. אז לכן זה הטוב, זה הטוב בעצם רע. לא בגלל זה. גם. אתה עכשיו אמרת, הטוב רע בגלל שהוא משאיר אותך ברע. לא, לא. הטוב הוא רע בפני עצמו. כי הוא צמצום. לא בגלל שהוא משאיר אותך, לא בגלל שהוא גורם לכך שאחר כך תדפק. זה מה שצמצום זה רע. לא אמרתי כלום שכך. בוא נתקדם. אני באתי לחדד, אולי מישהו אומר לך לשמע את הוידאו, שיבין. הטוב הוא רע לא בגלל שהוא משאיר אותך בירה. הטוב הוא רע בגלל שהוא כשעצמו הוא מצומצם. לא בגלל שהוא מביא אותך למשהו. הבנתי את זה. בפני עצמו הוא יש בו חיס, בפני עצמו הוא בעייתי. לא בגלל ש... אבל מי אמר שאין כאילו... טוב, הנושא הוא פשוט. בוא נסיים את העניין. הנושא פשוט. הפחד של האדם לאבד את הדברים הטובים שלו. זה מה שתוקע אותו. יש לו בראש דמיונות שהוא מבין ושהוא חכם ושהוא יודע ושהוא מוכשר. נכון שלא כל כך, כי אם היה כל כך אולי לא בעיה, אבל יש לו בעיה שהוא עכשיו מפחד, כי אם הוא מתחיל לשאול שאלות, אז הוא אומר, רגע, אבל אולי עכשיו יקרה לי דברים רעים כמוך. אתה אומר, רגע, אבל אם אני אשאל, אולי עכשיו יהיה לי יותר גרוע. אז מה זה גורם שאני נשארת עם הבעיה? זה בדיוק המצב. אבל צריך להיות מודע לזה. עכשיו, בוא נסכם את העניין. בסיכומו של דבר, זו התשובה שאני עונה תמיד. מבחינם, עוד פעם מה שאמרנו. גם אין שאלה, אין תשובה, אבל יש תשובה חלקית. התשובה אומרת, עשה כפי יכולתך. שב כפי יכולתך, תצמד להם את כפי יכולתך, תבדוק כפי יכולתך, תנתח דברים כפי יכולתך, תקרא טקסט,
תנתח אותו כפי יכולתך, תקרא מספר המשפטי, קח, להיכנס לאינטרנט, תקח פסק דין, ותקרא אותו סתם פסק דין, בכל נושא, תקרא, תנתח אותו. מה עובדה, מה פירוש, מה פרשנות, מה מוחלט, מה אפשרי, תנתח, תפעיל את גלגלי המוח. ואז, בן אדם שעושה את זה, אז הוא בסוף מגיע למצב שכשהוא מדבר, הוא אומר, רגע, זה שאני רואה את הקיר, זה ככה, אבל זה שאני חושב שהוא היה פה גם אתמול, זה כבר פחות מחויב. וזה שאני חושב שאם הוא היה פה אתמול, זה אומר שבנו אותו, זה עוד יותר פחות מחויב. וזה שאני חושב שהוא היה פה מחר, זה גם פחות מחויב. נכון, נכון, נכון. הקטע הוא שבן אדם עושה את התרגולות, מנתח דברים, מפעיל את המוח, מפעיל. רגע, זה באמת ככה, זה לא מעבר, לא קרה? זה בסוף מסדר לו את החוויה. מה הבנת, תסביר. הרי נביא את הסוף. שביום יום, כמה שבאדם יכול לשים לב. אבל אני הוספתי משהו, לא רק תוך כדי שאתה עושה, כאילו תקדיש זמן, אוקיי, ש... גם לפני זה, כאילו לקחת טקסט ולראות... או של מישהו אחר, או של עצמך. אפילו של עצמך, תכתוב משהו על דף, אינסטינקטיבית, כאילו אני אומר לך, תכתבי מה דעתך על... תבחרי נושא. סתם נושא. המחאה. המחאה. אני אומר לך, קחי דף, תכתבי אינטואיטיבית, מה שנקרא תקשור אינטואיטיבי, תכתבי מה דעתך על המחאה. סיימת לכתוב, יפה, עכשיו תעצרי, עכשיו תקריא את הטקסט. בוא נראה מה כתבתי, מה חשבתי. עכשיו, כשאת כותבת, אל תחשבי. כשאת כותבת מה דעתך על המחאה, אל תחשבי, אל תבדקי אם זה נכון או לא. פשוט תכתבי. עכשיו, כאילו תהיי בהכי טבעי שלך. כאילו, סיימת. עכשיו את לוקחת את הדף, בוא נראה עכשיו מה כתבתי, בוא נראה מה יש לי בראש בלי לבדוק. ותסבירי לסיפור. הנה, נגמר. אז לא יודעת אם אני באמת, מה שכתבתי באמת זה אמיתי. עד כמה זה מדויק. נכון, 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 נכון. אוקיי, הבנו את הנושא. שאלות? אז נמשיך בשבוע.